ל"ג בעומר. כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, ואני מתרגש. היום אתבונן מקרוב באש. אניח במדורה עוד קרש. והעשן יעלה שחור מתוך כתום, וכולנו נרגיש את החום. אני מתרגש, היום אתבונן מקרוב באש. בתוכה נחים תפוחי אדמה בשורה, מתרככים בתוך קליפה שחורה. האש יודעת לחמם, האש יודעת לבשל, האש שמחה, תועלת. עוד מרשמלו על שיפוד, מוכן לו הכיבוד. וכולנו מוכנים עם שיר ומנגינה. היום נתבונן מקרוב באש, נניח במדורה עוד קרש ונתרגש.